בשעה טובה בואו נתחיל ללמוד אוריות פרק שלישי. אני מקווה שהספקתם קצת לעיין בקבצים, שלחתי אותם כבר ביום חמישי, וואו. אז מה שאני מציע שאנחנו נעשה קודם כל מבט קצת למשניות של הפרק, בואו נבין לקראת למה אנחנו הולכים להיכנס, ואז נקדיש את רוב העיון שלנו למשנה הראשונה וליסוד הדין שיש בה, כי היא נוגעת להרבה מדיני הפרק. אז מי שמסתכל במשניות הפרק, בואו נעשה ככה חזרה קצת על מסכת אוריות. אז פרק ראשון עסק כולו, היה לו, הפתיחה של כל המשניות היה עירובי דין, הוא כולו עסק בפר הלם דבר של ציבור. פרק שני עסק בבן זוג, הוא התחיל בבן זוג של עירובי דין, שזה כהן משיח שמורה, זה היה הנושא של החצי הראשון של הפרק, והחצי השני של הפרק לקח את ויקרא ד' ושם אותו על ויקרא ה'. זה מה שאנחנו עוסקים כבר כשבועיים. כן? מה מתרחש בפרק ג' של מסכת אוריות? אז כאן המשניות של הפרק לגמרי עוזבות את בית הדין. בית הדין כבר לא נמצא פה. עכשיו אנחנו מדברים על הזוג של הכהן המשיח והנשיא. כן? זה משהו שעלה כשהתחלנו ללמוד כהן משיח, הצפנו את השאלה במקראות הוא ודאי בן זוג של בית הדין, ליתר דיוק הוא הבסיס שבית הדין חובר אליו. טוב, חז"ל הפכו את הסדר, אבל בהפיכת הסדר הם גם העצימו את נושא ההוראה, תוך כדי זה שהכהן המשיח בעולם של חז"ל הוא פחות דמות מורה, כאילו המורים הם בית הדין, וגם הם עשו עוד דבר שהם חיברו אותו, קירבו אותו לנשיא. ומה שהפרק פה בעצם מתחיל הוא עורך השוואה בין כהן משיח לבין נשיא, שכמו כל השוואה טובה, דווקא בגלל שיש השוואה, אז לכן אפשר לעמוד יותר לעומק על ההבדל, כן? אז המשניות, כן, בבקשה, אליהו, כן. הנשיא זה דווקא מלך. אז זה הנושא השני של הפרק. בסדר, הנושא הראשון של הפרק הוא עוד משלים את הקורבנות, הוא עדיין משלים את ויקרא ד' ואת הלימוד בעצם של הפרק הקודם, הוא עדיין עסוק בשאלה של אני אגיד בעצם מה העניין, הוא לא עוסק רק הוא עוסק בשלוש דמויות, יש כהן משיח, יש נשיא ויש אדיוט. עכשיו אף כהן גדול לא נולד כהן גדול, אף נשיא לא נולד נשיא, אולי הוא נולד נסיך, אבל בטח הוא לא נולד נשיא, כן? אם נשיא זה המלך, יכול להיות שהוא יהיה נסיך 75 שנה, כן? יחכה בסבלנות, כן? בסדר. אז מה שהפרק בעצם עוסק בהתחלה, זה במעברים בתוך הדמות של כהן משיח, בין אדיוט, האם הוא יכול לחזור להיות אדיוט, הנשיא, האם הוא יכול לחזור להיות אדיוט, בעצם אפשר להגיד שהפרק הזה בתחילתו עסוק בשלושת היחידים של פרק ד', שהוא עושה סוג של טרנספורמציה לכהן משיח. הנה הוא מדבר עם כל בני אדם, אבל נראה מיד שהדין של הפרק הוא שבעצם הוא once he becomes a כהן משיח, אם הוא כהן משיח אז הוא כהן משיח, כן, כאילו בכל זאת הוא שונה. הנושא השני, אליהו צדקת, זה העיסוק בשאלה של איזו הוא הנשיא ואיזו הוא המשיח. גם פה כדאי לשים לב לסדר, קודם בחרו להגדיר את הנשיא ורק אז את המשיח, ואז יש פה חטיבת משניות שלישית בעצם, שהחליטה בהזדמנות הזאת לדייק עבורנו את הדמויות של הכהנים. אז במשנה היא עסוקה בכהן משוח בשמן המשחה לעומת מרובה בגדים, כהן משמש, כהן שעבר, שזה מדבר באופן ברור עם ההתחלה של הפרק, שכהן יכול לעבור, כאילו כהן יכול להפסיק להיות, כהן משיח יכול להפסיק להיות כהן משיח, כן? אז מדברים פה על ההבדלים ביניהם, מדגישים זה וזה שווים בעבודת יום הכיפורים, מצווים על הפתולה, אסורים, בעצם לוקחים את דיני כהן גדול ומנכיחים אותם על מי הם חלים בדיוק, במה הם תלויים, הם תלויים במשיכה או שהם תלויים במינוי, בתפקוד בפועל. זה דברים שאפשר להבחין ביניהם. בתוך זה היא גם עוברת למשנה שמבחינה בין כהן גדול לבין כהן אדיוט, וככה המילה אדיוט מופיע בפרק בשתי משמעויות שונות. פעם האדיוט הוא אדם יחיד שחטא, ופעם האדיוט הוא כהן אדיוט, כן? אבל החטיבה הזאת היא חטיבה שעסוקה הגדרה מדויקת של כהן. כדאי לשים לב גם שלא נכנסו פה עד הסוף לכל הפרטים. מי שעיין בתוספתא וראה
אז בתוספתא בכלל לא נמצא הרישא, כאילו כל הדיון על כהן משיח, מתי הוא חטא, מתי הוא עבר, כאילו נושא האוריות המובהק שמושך את כל הפרק, בכלל לא נמצא בתוספתא, אבל התוספתא מרחיבה מאוד מאוד בשאלה של הבדלים בין דרגות כהונה, רואים שם 7 דרגות כהונה, ובעיקר מכניסים דמות שאנחנו נפגוש אותה דרך סוגיות הבבלי. אם כבר מדברים על כהן משיח, אז את מי זה מפגיש אותנו? עם משוח מלחמה. בואו נראה עוד כהן, בואו נראה מי הוא, מה מעמדו. הוא נמשך מצד אחד, מצד שני הוא לא ממונה, הוא לא כהן גדול, הוא לא... אז מילה אחת גם קצת אולי על הרקע האפשרי של הדיון שיש פה בין כהן משוח למרובה בגדים. אני לא יודע לתאריך בדיוק מתי המשניות האלה נאמרות, אבל כן אפשר לומר מתי שמן המשחה נעלם. בסוף בית ראשון, בעצם המציאות של בית שני היא מציאות שיש בה ריבוי בגדים. כמעט מה שהמשנה הזאת אומרת, כל מה שלמדנו באוריות, הזרנו קצת בפרק ב', כל מה שלמדנו לא תופס בכהנים גדולים שלנו. עכשיו, זה די מתבקש בפרק שגם עסוק שאפשר להעביר כהן, כן? אז כהן משיח אי אפשר להעביר, אבל מרובה בגדים כנראה שאפשר לקחת בחשבון קצת מה היו פני הכהונה הגדולה בימי בית שני, ולשאול האם הפרק הזה גם קצת משוחח עם המציאות הזאת שסביבם, כן? קוראים לזה יפתח בדורו כשמואל בדורו. אני שמח שאני זכיתי שראשי הישיבה שלי היו בדור של שמואל. אבל גם מי שלומד אצל יפתח, שילמד אצלו, כן. אבל אני אגיד, האם זה ברקע, כן? האם עסוקים בזה, כן? כלומר, אנחנו ניכנס לדובר, מי מפטר את הכהן הגדול, איזה רקע? אבל אני רק אזכיר, בבית שני הכהונה הייתה, צריך לשאול מי ממנה את הכהן הגדול, מי מחליט שאתה כהן גדול, כן? היו קונים כהונה בכסף, יש לנו מניח שרבים מכירים, כן, בית שני, בסוף סוכה, שמרים אשתו של יהושע בן גמלא, הרפורמטור הגדול של מערכת החינוך, קנתה לו את הכהונה הגדולה בכסף, כן? כאילו, האם הם מדברים עם הדבר הזה, כן? כאילו, מה זה מקרין על כל הישיבה של המסכת הזאת, על המציאות? עכשיו, אם המסכת אחרי בית שני, אז זה כבר משהו אחר, כן? אז, אבל בכל מקרה, כדאי לקחת בחשבון שהפרק הזה יכול להיות שכדאי ללמוד אותו, לשים אותו על קרקע המציאות, על הקרקע של מי שואלים את עצמם מי הם כהנים, איך הם צריכים להיראות, כן? והחטיבה האחרונה שיש בפרק מהו? הוא עוסק בקדימויות. ואני לא מסתיר שבחברה דמוקרטית זה הולך מאוד לאתגר אותנו, בסדר? אז אנחנו לא מפחדים מאתגרים, אבל זה מאתגר אותנו מאוד, כאילו להבין בדיוק את השיקולים שיש פה, אבל יש פה כל התרדים בחברו קודם את חברו, כל המקודש בחברו קודם את חברו, עכשיו מתחילים בקדימות, ככה זה מגיע לפה, פר משיח, פר עדה, את מי מקריבים קודם, פה נזכרים במקראות, שאת מי מקריבים קודם? פר משיח, ואז מתחילים בקדימויות, צריך לשאול, קדימויות למה? איש קודם לאישה, אז מדברים תלוי למה, לאחיות, לשבעה ודה, כסות, בית השבי, כלכלה, כהן, לוי, אבל כדאי לראות הסוף של המסכת, שמה הסוף של המסכת אומר, כל זה מאוד נחמד, כל הקדימויות, אבל מתי? בזמן שכולם שווים במה? בתורה, אבל אם היה ממזר תלמיד חכמים קודם, וכהן גדול עם הארץ, ממזר תלמיד חכמים קודם וכהן עם הארץ, זה יושב בעצם כסיומת בעצם על שתי הדמויות הבולטות של פרקים א' וב'. זה גם מדבר קצת נגד בית הדין. ממזר לא יכול להתמנות בבית הדין, אבל דיברנו הרבה על יחיד שעשה בהוראת בית דין. כאילו המסכת הולכת להסתיים שבסופו של דבר הדבר הגדול ביותר זו חוכמה, וזה גם נגד כל הכהן המשיח שהוצג פה כאיזה דמות שהוא מורה וכולי. בסופו של דבר מה אומרים? אתה יכול להיות כהן משיח ועם הארץ. למי שלא מאמין, תלמדו משנה יומא, כהן גדול שלא יודע עברית, לא יודע לקרוא תנ"ך, כן? כאילו מילא הוא לא יודע לתת שיעור כלולי בקודשים, בסדר, הוא לא יודע לתת את השיעורים שאבא היה נותן ביום יום כיפור, בסדר, אבל הוא צריך לקרוא לו דניאל. למה דניאל? כי זה בארמית, זה כמו להגיד, בוא נקרא לך ארט סקרול בליל יום כיפור לכהן הגדול, כן? זה בערך הרמה, כן? אז ברור שהסיומת הזאת לא מקרית. אז זה מה שאנחנו הולכים, בעצם זה 4 חלקים לפרק. חלק ראשון זה הכהן והנשיא, צריכים לגמור את הקורבנות שלהם. חלק השני זה להגדיר מי הם, והחלק השלישי זה
דרגות הכהונה השונות, והחלק הרביעי זה קדימויות. אני רק אעיר שגם למי שיסתכל בתוספתא, יש פה שתי משניות שלא נמצאות בתוספתא בסגנון הזה, אבל הן נמצאות במקומות אחרים במשנה. הכוונה היא למשנה של אין בן כהן משוח בשמן המשחה למרובה בגדים, ואין בן כהן משמש לכהן שעבר, אז זה משנה במגילה, בחטיבה של אין בן. והמשנה של כל התדיר מחברו הקודם את חברו, כל המקודש מחברו הקודם את חברו, זה משנה בזבחים, בפרק י'. וזה כאילו נראה שהמשניות האלה לא נמצאות בתוספתא, כי הן מיובאות בעצם מהמקומות האחרים. בתוספתא העקרונות נמצאים, זה לא ש... אבל כנראה שיש פה גם איזה מפגש זה הגיוני להגיד נגיד באין בן, זאת אומרת שהמקום המקורי של זה באין בן. אני לא יודע, אני מציע כשנגיע למקום הזה נחשוב אם זה יכול להיות זה חסר משמעות, אני לא יודע. בסדר? אז אני מקווה שזה נותן איזה מבט כאילו למה אנחנו הולכים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל ללמוד את המשנה הראשונה וסוגיית הגמרא שעליה. מה אומרת המשנה הראשונה? כהן משיח שחטא ואחר כך עבר ממשיחותו, סליחה, כן, כהן משיח שעבר ואחר כך עבר ממשיחותו, וכן הנשיא שחטא ואחר כך עבר מגדולתו, כהן משיח מביא פר והנשיא מביא שעיר. קודם כל ברשותכם אני רוצה לעסוק בשאלה מי העביר אותו ממשיחותו ומי העביר מגדולתו את הנשיא, כאילו מי מפטר אנשים. ובנושא הזה אתם מוזמנים לעיין יחד איתי בדף. יש ברמב"ם גם בפירוש המשנה וגם בהלכות שגגות בפרק ט"ו, הרמב"ם מתאר שאף אחד לא פיטר אותו כי אולי אף אחד לא ממונה עליו. כותב הרמב"ם, כהן גדול, לקרוא מפירוש המשנה, אף על פי שעבר מחמת מום או זקנה או כיוצא בן. כהן גדול נפל בו מום, הוא מפסיק להיות כהן גדול לא כי מישהו מצא בו פגם, לא כי מישהו העביר אותו מכהונתו, אלא מהסיבה הפשוטה שהוא כבר לא כשיר לתפקיד, כי כהן בעל מום פסול לעבודה בבית המקדש. טוב, זקנה זה יותר סיפור, כנראה מישהו היה צריך להוציא אותו לפנסיה, או כנראה אשתו אמרה לו את זה, כן? לא, זה מאוד קשה להעביר אנשים, זה מסובך, בסדר? אני לא רוצה לפרט. יום כיפור זה קשה. מה? אולי הוא בעצמו נכון, יבין. ואתה תמיד, אני אגיד את האמת, אתה תמיד חושב שאתה עדיין יכול, בסדר? אתה תמיד רוצה, וכאילו זה כמעט צריך להיכשל כדי להבין שלא, וזה מורכב, אבל הרמב"ם מתאר כהן שהפסיק להיות, מה זה? זאת אומרת, לא פתרנו את הבעיה, זה באמת מי קובע. אני לא יודע מי קובע, אבל דבר אחד ברור, זה לא על רקע של חטא, זה לא על רקע של חטא, שימו לב, זה לא על רקע, כאילו אני אגיד ככה, יש לי חוזה כרב הקהילה שלי, ועל מה אפשר לפטר אותי? אם אני בהתנהגות לא הולמת לרב, כן? טוב, מה ההגדרה של התנהגות לא הולמת? גם על זה אפשר ללכת לעורכי הדין, אבל כן, רב שעובר עבירות, זה לא הולם את התפקיד, זה לא מה שהרמב"ם מתאר. הרמב"ם לא מתאר התנהגות לא הולמת, שאמרו או פיטורים, הוא מתאר שהוא הפסיק להיות כשיר לתפקיד, כן? הרמב"ם גם כותב דברים דומים. מה אתה אומר? כיוון שהוא משוח, זה הבעיה. את מי שמשכו בעיה להוריד. אז בעצם, אז הרמב"ם אומר כבר בפירוש המשנה, הרי הוא נשאר בקדושתו, לפי ששמן המשחה אשר ניתן עליו אין פועלו בטל. בעצם מה הרמב"ם אומר? הוא ממשיך להיות כהן משיח. כי להיות כהן משיח, אני אגיד את זה בלמדנות, זה מעמד בגברא. זה בא מכוח שמן המשחה, כן? כאילו גם אם אתה לא בתפקיד, בוא נביא מהצבא, הדרגה נשארת לך גם אם אתה במיל, כן? אתה עדיין עם דרגה, נכון? כאילו היום יש איזה משהו שעושים, ראש ישיבה שמחליט לפרוש, אז בועטים אותו למעלה להיות נשיא, בסדר? אבל אתה תמיד ראש ישיבה, למה? כי אצל אבא ז"ל, הוא היה ראש ישיבה באישיות, במהות, זה לא אם הוא מקבל משכורת או אומר שהוא כללי או לא אומר שהוא כללי, הוא היה ראש הישיבה, כן? אז הכהן המשיח, בטח אם הוא עובר מחמת מום או זקנה, אז הוא ממשיך להיות הכהן המשיח. בסדר, אתם רוצים דוגמה לדבר הזה, עלה פה נושא הגלימה של הראשון לציון, כן? אז ברור לכולם שמי שהיה רב ראשי וגמר את הקדנציה,
מותר לו, אם הוא היה הראשון לציון, להמשיך להיקרא הראשון לציון, ומותר לו להמשיך ללבוש את הגלימה, נכון? הוא ממשיך להיות הראשון לציון, כן, אז מה אם הוא כרגע מישהו אחר, הוא נשיא בית הדין הגדול, או לא יודע, ראש מועצת הרבנות, זה לא משנה, כן? בעצם, למה כהן משיח שעבר מחמת מומו זקנה וחטא, הוא יביא פר כהן משיח, כי הוא עדיין כהן גדול. כהן משיח. זה מאוד פשוט, נכון? הוא עדיין כהן משיח. מה? מעורבב בגדים שנותנים את העבודה. אז הוא באמת... הרבה בגדים בכלל אף פעם לא מביא פר, אז לכן השאלה לא רלוונטית. בסדר? עכשיו, אומר הרמב"ם, אין הבדל בינו, אני ממשיך לפירוש המשנה, ובין הכהן הגדול המשמש בכל הדברים, אלא בשירות בלבד. כלומר, בתפקיד, אתה תגיד שיחה בליל יום כיפור, לא תגיד, זה שירות, אבל זה לא, אתה לא מפסיק להיות ראש הישיבה רק בגלל שאתה לא עושה את התפקיד, כן? אז מה נשאר? פר יום הכיפורים, כהן גדול אחד יכול לעשות את זה, ועשירית העיפה שיקריב בכל יום כמו שהתבאר. אבל אז מוסיף הרמב"ם, אז למה נשיא הדין לא ככה? אז הוא אומר יסוד פשוט, הנשיא אין גדולה לו אלה בקיום מצוותו. כלומר, מה הופך אותך לנשיא? התפקיד הופך אותך לנשיא. מה קורה לך כשאתה כבר לא בתפקיד? הפסקת. אז האמת שמי שמסתכל במדינת ישראל יודע שכל מיני דימוסים הם עדיין יש להם זכויות מכוח התפקיד. כן, איך אמר לי פעם יהודה גריק, שהוא מה שנקרא חק"ל, זה ח"כ לשעבר, כן? הוא אמר לי זה יותר טוב מח"כ, כי ח"כ זה זמני, אבל חק"ל זה לכל החיים. זה לכל החיים פנסיה, כאילו, אני חושב שכל מיני בעלי תפקידים יש להם משקל לכל החיים, זה כמו אמרטוס, בסדר? כי אמרטוס זה דוגמה של הכהן משיח, כן? עדיין יש לו משרה, יש לו מעבדה עם מדעי הטבע, יש לו עוזרי מחקר, לא יודע, כן? עכשיו, אז אצלנו במדינה כל מיני בעלי שררה זה ממשיך, אבל פה מה שהרמב"ם אומר, כשאתה בתפקיד, אתה עם מעמד נשיא, כשאתה לא בתפקיד, זה לא, אתה לא נשיא, אתה כבר לא נשיא. זה בעצם מה שהרמב"ם אומר. עכשיו הוא כותב דברים דומים בהלכות שגגות, ששם הוא פשוט מחבר שתי משניות. כותב הרמב"ם, כהן גדול שנמשך בשמן המשחה, ועבר מעבודתו מפני מומו זקנה וכיוצא בהם, הוא חוזר על אותו הסבר, וכתב בשגגה זו, מביא פר על שגגתו. עכשיו תראו מה הוא עושה, לפי שאין בין כהן משיח המשמש בכהן משיח שעבר, אלא הוא ממש מצטט את המשנה, שאין בינו לבין בין משיח שעבר לבין משמש, הוא בעצם אומר, אתה ממשיך להיות משיח. עכשיו מה הנסיבות של נשיא שעובר מתפקידו? אז זה הוא לא כתב בפירוש המשנה, אבל הוא כותב בהלכות שגגות, נשיא שנצטרה, שזה משהו שפגשנו בשבוע שעבר והחלטנו ללמוד את זה בהמשך בפרק שלישי, אבל הוא מדבר על נשיא שנצטרה, שעוד פעם אף אחד לא פיטר אותו, אף אחד לא העביר אותו מתפקידו, הוא פשוט צריך להיות מבודד מחוץ למחנה מושבו, אז הוא לא יכול לתפקד בתפקיד המלך. אבל יש בראשונים גם דעות שיש מישהו שממנה את הכהן הגדול גם יכול לפטר אותו. כן, הדיון הזה הולך סביב גמרא ביומא בדף י"ב עמוד ב', שם הגמרא מתארת מקרה שאירע פסול בכהן הגדול, ואז היה צריך למנות לא כהן גדול חדש, בשמש לא מדובר שם על כל המינוי, אלא כמו שהיה צריך למנות לו ממלא מקום, היה צריך למנות לו סגן שימלא את מקומו, ואז מה קרה? הכהן הגדול נטמע בקרי, אז הוא לא היה יכול לתפקד ביום כיפור, אז הסגן עשה את העבודה במקומו, אבל תרומת קרי הולכים למקווה, היה ריב שמש ואתה טהור, אז מה קורה למחרת בבוקר? אז הכהן הגדול הקבוע חוזר לתפקידו. נו, מה מעמדו של הכהן שהחליף אותו? אז אומרת שם הברייתא, תנו רבה, הראה בו פסול, מינו אחר תחתיו. ראשון חוזר לעבודתו, ודאי, הוא רק מילא את מקומו. שני, כל מצוות כהונה גדולה עליו, דברי רבי מאיר. יש פה שני כהנים גדולים. רבי יוסי אומר, ראשון חוזר לעבודתו, שני אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן אדיוט. אמר רבי יוסי, מעשה ביוסף בן העולם בציפורי שהראה בו פסול בכהן גדול ומינו תחתיו, כלומר הוא היה זה שמינו תחתיו, ואמרו חכמים ראשון חוזר לעבודתו, שני אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן אדיוט. כהן גדול משום איבה, אז תרשו לי רק להגיד, בהספד שיצאתי אל הרב עמיטל זיכרונו לברכה, הזכרתי את הגמרא הזאת, שהגמרא פה בטוחה, מה זה איבה? אי אפשר שיעלה על הדעת ששני אנשים יישאו באותו תפקיד. היום זה מאוד מקובל, שני ראשי ישיבה. זה קשור למה שהערתי קודם על יפתח ושמואל, בסדר? באמת, כאילו,
העולם היום שיש פחות שמואלים אז עובדים בצוות. זה בכלל העולם עובד היום פחות בגאונים ויותר בצוותים, כן, ההייטק זה צוותים. אז ממנים כמה, כן, כאילו, אבל כשאבא והרב עמיטל התחילו את המודל הזה, הם הראשונים, זה ממש לא בא, כי זה השני שמואלים, שזה בא מענווה, שכל אחד שם מקום לשני. אבל באמת היה משהו יוצא דופן, כאילו אני זוכר את אבא מספר, שעל שנות ה-70, שזה באמת ייצור מוזר, איך הקצינים בצבא לא הצליחו להבין את זה, כאילו מה יהיה שני אלופי פיקוד, יהיה שני מח"טים, כאילו, כאילו הצבא כולו היררכי, איך זה יכול להיות ששניים יודעים להסתדר ביחד, כן? אז זה מה שהגמרא הזאת אומרת, משום איבה. כהן אדיוט שמעלים בקודש ולא מורידים. בעצם, עכשיו, השאלה שתוספות שואלים זה, מה משמע מהטעם של איבה? שהאמת שהוא כהן גדול. אז אם הוא כהן גדול, רק בגלל איבה אומרים, אבל אי אפשר שניים בתפקיד, אז הוא צריך לשמש בכמה בגדים? 8 בגדים. אז למה הוא לא יכול להיות כהן, למה הוא לא כהן אדיוט? לא בגלל מעלים בקודש לא מורידים, הוא לא יכול להיות כהן אדיוט, כי אם הוא ישמש ב4 בגדים, הוא חייב מיתה. ככה תוספות שואלים. אז אומרים תוספות, ויש לומר דכהן גדול מתמנה בפה ומסתלק בפה. מה תוספות אומרים? אפשר לקחת כהן גדול, ומה לעשות לו? לפטר אותו. לקחת ממנו את הכהונה הגדולה שלו, כן? ובירושלמי דריש להם מקרא ומסתברא, שימו לב, כאילו זה ממש כמו ששמעתם על בית שני, שהדבר תלוי במלך ובאחיו הכהנים. כן, מי האינסטנציה שממנה את הכהן הגדול? תוספות טוענים, המלך. הישות הפוליטית ממנה, זה קצת הרבנות הראשית, שהיא ישות שמי ממנה אותה? המדינה הציונית, החילונית. זה אחד מהסיבות שסבא סירב להיות מועמד לרב ראשי. הוא לא רצה להיות כפוף לשום ישות אחרת, כי הדבר הכי חשוב בעולמו היה, מתחיל באלף, אוטונומיה. תמיד אוטונומיה של הדעות, של החשיבה, אף אחד לא יכתיב לי מה אני צריך להגיד, ואתם תראו את זה תכף בירושלמי, בסדר? עוד יהודי אוטונומי, כן? שאמר, אף אחד לא יגיד לי מה לחשוב, כן? אבל בכל מקרה, לשיטת התוספות, באמת אפשר לסלק כהן גדול. כלומר, אם הרמב"ם מדבר על כהן שנצטרה, סליחה, כהן שיש לו מום או הזדקן, התוספות מדברים על כהן שפוטר. מה שלא ברור בתוספות זה על למה פיטרו אותו, על איזה רקע, היה לו התנהגות לא הולמת, כאילו, הרי אנחנו כל המסכת הזאת מדברים על כהן משיח שמה עשה? חטא, נכון? רציתי לכם סברה כזאת בשם אבא, זוכרים בפרק שני, למה כהן משיח לא מביא קורבן מיוחד בעבודה זרה? כי אם הכהן המשיח עובד עבודה זרה, הוא כבר לא כהן משיח, כן? הוא כהן לעבודה זרה, כן? זוכרים את הסברה הזאת? וראינו גם קושיות על זה, אבל אז מעין זה, אז מי שבאמת הרים את הכפפה ואמר שיש פה שני דינים, הוא גם יעבוד איתם בתוך הסוגיה, לכן חשוב להנחיל, זה החזון איש. החזון איש בחידושיו לאוריות, הבאתי את זה בדף, החזון איש שואל את עצמו, מה הכוונה הכהן גדול שעבר? הוא מחלק בין עבר לבין נסתלק. זאת ההבחנה שלו, כן? כלומר הוא בעצם שואל את עצמו, האם אנחנו נאמר כמו הרמב"ם, שהוא עבר הכוונה, הוא כבר לא משמש ככהן משיח, אבל לא נמצא בו פגם, ולכן מה יסוד הדין שהוא מביא את הפר? כי הוא עדיין כהן משיח, בסדר? הוא עדיין כהן משיח, כן? או, שואל החזון איש, האם יכול להיות שמי שפעם היה כהן משיח, די בזה, כדי שלעולם לא ניקח לו את זה, הוא עצמו חושב שהנפקמינה ביניהם יהיה כהן שפיטרו אותו. לפי הדעה הראשונה, החזון איש חושב הוא כבר לא כהן משיח. לדעתו כהן משיח שנמצא בו התנהגות לא הולמת ופיטרו אותו, לקחנו לו את הגלימה של הראשון לציון. הוא כבר לא כהן משיח והוא יביא קורבן אדיוט. לעומת זאת, לפי הדעה השנייה, זה לא יהיה כך, והוא עצמו חושב שזה של דעת הרמב"ם, כך הוא כותב, שהיות והרמב"ם מביא דווקא את הדוגמאות של מום וזקנה, אז במה שהוא קורא מסולק, הוא חושב שלפי הרמב"ם באמת יביא קורבן אדיוט. עכשיו אני מביא את הדברים האלה, כי משהו מאוד מאוד בולט בתוך הרמב"ם הזה, ועוד יותר מי שמאמץ את החזון איש, שכל הסיפור שיש פה, הוא שחז"ל פה מנכיחים לנו הבדל תהומי, בין יסוד הכהונה לבין להיות כהן משיח לבין להיות נשיא. כהן משיח זה לא תפקיד רק, כהן משיח זה לא רק מינוי, אלא מה זה כהן משיח? זה מעלה בגברא, זה... גם הנשיא נמשך.
לא, נשיא לא נמשך. תלוי. לא כל אחד. נשיא זה מלך וחלק מהמלכים נמשכים, מלך בן מלך לא נמשך, כן? כלומר, קלמן מעלה פה שאלה מאוד מאוד טובה, בסדר? כלומר, אנחנו נגיע לסוגיות של מלך, נצטרך לשאול, רגע, מלכי בית דוד, מלכי ישראל, מה קרה פה? מה קרה למשיכה של המלך? בכל מקרה, אני אומר, אני מתחיל את הפרק עם הרמב"ם, והדברים האלה עוד יותר בולטים בירושלמי. אני בעצם קולט שמה שהפרק מנסה להגיד, הדמויות האלה שונות אחת מהשנייה, הן זוכות למעלתם מסיבות שונות. הנשיא בשעה שהוא בתפקיד הוא נשיא, ולכן אם הוא חטא בשעה שהוא נשיא, אז הוא צריך להביא קורבן נשיא, האמת, גם אם הוא יביא אותו רק אחרי שהוא כבר הפסיק להיות נשיא. אבל אם הוא חטא אחרי שהוא נשיא, הוא נשיא בדימוס, נשיא אמרטוס, הוא באותו זמן הוא אזרח רגיל, הוא אידיוט, אם הוא אידיוט, הוא מביא קורבן אידיוט. אבל כהן משיח, גם כשהוא היה כהן משיח, המעלה הייתה שיש לו גברה של כהן משיח, הוא ממשיך להיות כהן משיח גם כשהוא לא תפקיד. זה מה שנאמר, והדבר הזה נורא נורא בולט בירושלמי. כן, אליהו, רצית לשאול? לא, ראובן, סליחה, כן. אז איך היא מסבירה את הכהן או את המלך להפסיק בתפקיד? עם גיל, יוצא לפנסיה בגיל 67, האם עושים לו בדיקה קוגניטיבית לראות מה יכולותיו? כי זקנה לכשעצמה היא חסרת הגדרה. אני לא יודע, אני מעיר ששאלנו את זה קודם, מי החליט שהזקן הזה ממשיך, מי אמר לו להמשיך, כן, אני באמת לא יודע. יש. שאומרת שעוד עומד על רגל אחת ויכול לעמוד. זה כהן רגיל. כן, אני לא יודע, אתה שואל שאלה טובה, בסדר? יש מעמד ביניים כן. בין מה שאמר הרמב"ם ובין מי שחטא, כשבבית שני הביאו מישהו כי מישהו אחר שילם יותר, הוא לא חטא, אבל הוא לא כהן גדול, אולי כן, אני לא יודע, זה משהו ביניים. כן, אנחנו נצטרך, בית שני, אני חוזר, הוא נמצא כל הזמן ברקע בצדק, אבל הוא יוצא מהתמונה כי בית שני אין בו משיח, אז הוא כולו מרובה בגדים, כבר הוצאנו אותו מהתמונה, כן? כאילו כמעט מי שרוצה לקח את הערה שלך, פה מדברים על הגדולים של פעם, בסדר? כאילו פה מדברים על הכהן המשיח האמיתי, כאילו מתגעגעים להוד קדומים של הכהנים הממשיכים האמיתיים, אז כשאתה רואה את מי שנמצא אתה עוד יותר מתגעגע, כי אני לא מסתיר, אני לפעמים כשאני רואה מה קורה, אני מתגעגע מאוד לראשי הישיבה שלי, אנשים גדולים באמת, ענקים. אז זה מה שאתה בעצם אומר. עכשיו אני רק רוצה לסיים שהתמונה הזאת שסרטטנו מהרמב"ם היא עולה באופן מאוד מאוד בהיר בסוגיית הירושלמי. אני בדף פה הבאתי בטבלה משוואה, יש מקבילה לסוגיה הזאת בירושלמי סנהדרין בפרק כהן גדול, ויש כמה חילופי נוסח קטנים, אבל אני פשוט קורא יחד את הסוגיה, תראו כמה הסוגיה מנכיחה את הפרשנות הפשוטה הזאת שנאמרה פה, כן? הירושלמי ממשיך כך, אמר רבי אליעזר, כהן גדול שחטא, זה ירושלמי באוריות, פרק ג' הלכה א', למרות שברוב המקומות זה כתוב כהלכה ב', בסדר? אבל זה על המשנה הראשונה, זה פה בדף. כהן משיח, אמר רבי אליעזר, כהן גדול שחטא, מלקין אותו, ואין מעבירים אותו מגדולתו. כן, אני חוזר להערה שהערנו קודם בפרק ב', בשם אבא, כן, כהן גדול יכול לטעות, הוא בן אדם, אז כן, אז כשהוא טועה, מלקין אותו, אבל לא מפטרים אותו, הוא ממשיך להיות כהן גדול. אמר רבי מנה, תראו את הנימוק, כתיב, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו אני השם, כביכול מה אני בגדולתי אף אהרון בגדולתו, כן, נוכל להגיד זה תפקיד דתי, הוא יונק את מעמדו מכוח זיקתו לקדוש ברוך הוא, ולכן גם אם הוא סטה הוא יכול להמשיך בתפקיד, כן? יש פה דרשה נוספת, אמר רבי אבון, קדוש יהיה לך, כן, המשך הפסוק הוא כי קדוש אני השם מקדישכם, כביכול אני בקדושתי, אף אהרון בקדושתו. אז הירושלמי שם הסבר פשוט שהכהן גם כשהוא טועה, גם כשהוא חוטא, אני עוד פעם שם כוכבית, מה עם עבודה זרה? אולי לא, אבל בחטאים של ויקרא ד' הוא לא הפסיק להיות כהן גדול רק בגלל שהוא טעה, הוא ממשיך להיות כהן גדול. אבל מה קורה עם המעמד שלו בזמן שחטא? אז תראו מה אומרים פה, אנחנו רוצים גם להגן עליו. רבי חנינא, כן, מי פה רצה להעיר? ג'פרי, כן. רק רציתי לשאול שאם אתה יכול גם לדרוש את אותו דבר בהפוך, שמה אני בקדושתי בגלל שלקדוש ברוך הוא אין אפשרות
מאחר לא להיות קדוש. לעומת זאת, אם אתה חוטא, אז אתה בעצם מוצא את עצמך. אז אני חוזר לחזון איש ולהערה לו, חזון איש בעצם מתן, כל מה שאנחנו לומדים מדבר על כהן גדול, לא שסילקו אותו, כן? חזון איש אומר אתה צודק, אני חוזר אליו, אם הוא עשה מעשה סלק אותו גם כהן גדול, בסדר? זה החזון איש. אז נראה שזה מסתבך בסוגיית הבבלי, זה ממש מסתבך, בסדר? הוא בעצמו היה מודע לזה, כן? בסדר? עכשיו תראו ועוד מה אומרים פה, רבי חנינא כתובה, רבי אחא בשם ראש בן לקיש, כהן משיח שחטא מלקים אותו בבית דין של 3, הרי מי שלמד סנהדרין יודע שאיך דנים כהן גדול ב-20 או 3, אבל אם אני בעצם דן אותו ב3, אני כאילו אומר זמנית אתה לא נחשב כהן גדול, אתה עכשיו איש פשוט, אבל למה? תראו את הנימוק, אם תימר בבית דין של 23 נמצא עלייתו ירידה לו, למה אני דן אותו ב-23? כי הוא איש חשוב, אבל עליות וצריך להלקות אותו לפני הדיינים, אז זה יוצא שאני גורם לבזות אותו, אז כאילו קוראים לזה אולי נבצרות קצת, יכול להיות? אז זה קצת, נעשה לו נבצרות, ואז הוא יחזור, זה פוז כזה, הוא יחזור לתפקיד שלו. אבל עכשיו תראו מה קורה בנשיא. רבי שמעון בן לקיש אמר, נשיא שחטא מלקין אותו בבית דין של 3. ועל זה שואל הירושלמי, מה מחזרין לי? כלומר, מה קורה לו אחרי שמלקין אותו? אצל הכהן הגדול היה ברור, זה נבצרות שמטרתה להחזיר אותו לתפקיד. כי הוא מעולם לא איבד את מעמדו ככהן משיח. אבל מה עם נשיא? אז על זה עכשיו יש לה איך לפרש את מה שכתוב. בסדר? אתם יכולים לראות שלפנינו במסכת הוריות, הנוסח הוא, אמר רבי חגי מוטב דינון מחזרין לי דו קטלון לי. במקבילה במסכת סנהדרין כתוב, משה אין מחזרין לי די קטלון. על פני משה פה בחר את הנוסח של סנהדרין, והוא מפרש באופן הבא שמשה זה לשון שבועה, הוא נשבע בשמו של משה רבינו, ומה הוא אומר? אם אנחנו נחזיר אותו לתפקיד, אתם יודעים מה הוא יעשה? הוא הולך להתחשבן עם הדיינים שילקו אותו, הוא הולך להרוג אותם, זה מסוכן, כן? כמובן שברקע כנראה הפירוש הזה מכיר את סנהדרין פרק שני, הוא מכיר שלא דנים מלכי ישראל, אבל בירושלמי זה לא מובן. נכון, בסדר, אבל עדיין, אז אולי פני משה מכניס פה בבלי, יכול להיות, אבל פני משה בעצם אומר, לדעתו ככה צריך לקרוא, שמלך לא מחזירין אותו. עכשיו תראו כמה זה מקרין את מה שדיברנו קודם, אם המלך חוטא, צריך לפטר אותו, נחליף אותו במישהו אחר, כן? עכשיו מתחיל סיפור שלם, תראו סיפור מדהים, שאולי בא להדגים את הסיפור הזה. שמע רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה, אני לא דן עכשיו, אליהו אומר שאלה אם הוא המלך אלוה, אבל רבי יהודה נשיאה הוא נכדו של רבי, שומע מה ריש לקיש אמר, ומה הוא עשה? כעס. ככה אתה מדבר עלינו הנשיאים? אנחנו כאלה? עכשיו אתם יודעים מה הוא מוכיח בזה שהוא הגיב ככה, שריש לקיש לא טעה, תראו מה הוא עשה, שלח גוטיין, הוא שלח שוטרים למדפס יד רבי שמעון בן לקיש, לעצור אותו על איך שהוא דיבר נגד הנשיא, בסדר? ערק בדעת מוגדלה, הוא ברח, אנחנו בטבריה, אז איפה בורחים מטבריה? הוא לא היחיד שהחליט לברוח לשם, למגדל, בסדר? וידע אמרין בדע כפר חיטיה, לכפר חיטין אפשר לברוח. אוקיי, סליק רבי יוחנן לבית ועדה, רבי יוחנן הלך לבית המדרש, סליק רבי יהודה נשיאה לבית ועדה, כן, הנשיא גם רוצה ללמוד תורה, אמר לי, אבל רבי יוחנן לא אומר שיעור, אמר לי, למה לית מרי, אמר לי, מי לידוריה, למה אתה לא מלמד אותנו דברי תורה? שרי, הוא היה ליטבק בשבת, שרי תפח בחד הידי, הוא התחיל למחוק כף כאילו ביד אחת, אמר לי, רבי יהודה נשיאה מסתכל עליו, וחד היד התפחין, מה אתה מוחק כפיים עם יד אחת? אז מה רבי יוחנן ענה לו? אמר לי, לאו אין לה בן לקיש, עכשיו פה השאלה מה לגרוס, אבל בעצם מה הוא אומר? אני צריך למחוק כפיים, כדי ללמוד מה אני חייב חיכוך, אני חייב חברותה, אני לא יכול ללמוד בלי ריש לקיש, בעצם מה שהוא מנסה להגיד, לימוד חייב להיות בלי דעה אחת, כמו עריץ שמשליט את דעתו, זה חייב להיות מקום שיש בתוכו חופש דעות, שיש יכולת שאנשים שונים יגיעו דעות שונות, אחרת אין בית מדרש, אין לימוד אם כולם מסכימים עם הראש ישיבה, בסדר? בדיחה שהיו אומרים על איזה זוג של רבנים ראשיים, שהיו אומרים שאחד מהם הוא היסמן של השני, אז היו אומרים, זה לא נכון, כי כשהוא אומר לא, גם השני אומר לא. אז אי אפשר ככה להיות, לא, צריך לא לריב כדי לריב, כי הזכרתי כל עוד רבותיי, הם לא היה להם אותם דעות,
היה להם שותפות, אבל כל אחד הבין מה חשוב לשני, מה הוא יכול להגיד, אבל אי אפשר שיד אחת, זה לא עובד. אז מה רבי יוחנן אומר לו? ואמר לי, ואנו מפתחה, כלומר, אין מפתח, איך נלמד? אמר לי, בדעת דמוגדלה, כלומר, סליחה, רבי יהודה הנשיא אמר לו, אז איפה המפתח? כאילו, איפה ריש לקיש? אתה כנראה יודע. אז הוא אמר לי, בדעת דמוגדלה. אמר לי, ענה ואת נפיל קדמי. בוא, נלך אנחנו שנינו לקבל את פניו, להחזיר אותו לבית המדרש. שלח רבי יוחנן גבי רב שמעון בן לקיש, הוא הזהיר אותו, מה הולך לקרות? עתיר לך מילה דאורייתא דנשיא נפיק לקדמך. תכין איזה דבר תורה, כי הנשיא הולך לבוא. נפק לקדמון, ריש לקיש יצא, מר זה אמר, כן? דיגמא דידחון דמי דבר יחון. ההתנהגות שלכם, שאתם באים לקבל את פניי, זה דומה להתנהגות של הבורא שלכם, של הקדוש ברוך הוא. כד עתה רחמנא למפרע קריאת ישראל במצרים, לה שלח לא שליח ולא מלאך, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו, דכתיב ועברתי וארץ מצרים בלילה הזה. ולא עוד, אלא הוא בכל דורגון דידי, כמו כל הפמליה שלו בא יחד איתו, כן? שנאמר בשמואל ב' פרק ז', אשר הלכו אלוהים לפדות לו לעם, ומדייקים אשר הלך אלוהים, אין כתיב כאן, אלא אשר הלכו אלוהים, מכאן שהקדוש ברוך הוא בא עם פמליה. ועכשיו מגיע סיפור האוטונומיה. אמר לי, מה חמייתא מימור לן אדם מילתא? כלומר, למה זלזלת בנשיאים לומר שנשיא שחטא מלקין אותו? אמר לו, מה אתון סברין, מה אתה סבור, כן? מדחל מנחון, הווינה מנה אולפני דרחמנה, מה אני מפחד מכם מללמוד את תורת השם ולהגיד את מה שלדעתי נכון? והגמרא מסיימת עם פסוק שמפטרים נשיא. אמר רב שמואל בר רב יצחק אל בניי, זה שמואל שדיבר על בניי כי לא טובה השמועה, אשר אנוכי שומר מעבירים עם השם. אז מה אנחנו שומעים? הם היו מעבירים את עם השם, אבל מעבירים את מישהו הנשיא, אפשר להעביר אותו. אז סופו של דבר, סוגיית הירושלמי היא ממש מהדהדת, וליתר דיוק הרמב"ם מהדהדת סוגיית הירושלמי, את הכיוון שפתחנו בו. אבל כל מי שהולך לסוגיית הבבלי ולדרשת הספרא, הוא מתחיל לקבל סחרחורת, כי הוא לא מגלה בכלל משהו מכל מה שתיארתי בפניכם. כן, איך מתחילה הגמרא? קודם כל היא מתחילה בשאלה, אני לא אכנס פה להבדל בין שני הנוסחים ברש"י, כי כנראה אין ביניהם הבדל גדול, אבל הבבלי פותח בשאלה, והיא אשתא, יש לומר עבר ממשיכותו, אנחנו בדף י', תרשמו את זה לפניכם. ואחר כך חטא מביא פער, חטא ואחר כך עבר ממשיכותו צריכה למימר. כלומר, לא מובן למה המשנה לגבי הכהן המשיח צריכה להגיד שאם הוא חטא כשהוא כהן משיח ועבר ממשיכותו מביא פער, ואז להגיד שאם הוא כבר עבר ממשיכותו ואז חטא שהוא מביא פער, אם כשהוא חוטא הוא כבר לא בתפקיד, הוא מביא פער, ברור שאם הוא חטא כשהוא היה בתפקיד, ודאי שהוא יביא, למה לומר את זה? ועל זה באה התשובה שזה לא בגלל הכהן המשיח, אלא זה בגלל הנשיא. משום דקתני לגבי נשיא, דכי עבר מנשיאותו ואחר כך חטא כדיוט מייטי, אחי תני לגבי משיח, חטא ואחר כך עבר מביא פער. זה הסבר לשון המשנה. אבל אז הגמרא שואלת מנה אני מילי, ומה שהיא מביאה פה זה ברייתא שמקורה בספרה, הבאתי אותה בדף למי שרצה לעיין בה. הברייתא הזאת בנויה בעיקר על הלשון המיוחדת שהתורה מתארת את החטא של הכהן המשיח. כי בכל אחד מהדמויות של ויקרא ד' אז יש תיאור בשלושה דמויות דומה, ולכהן המשיח יש תיאור מיוחד, כן? בעדת ישראל כתוב, והקריבו הקהל פר חטאת. בנשיא כתוב, והביא את קורבנו שעיר עזים. ביחיד כתוב, והביא קורבנו שעירת עזים. אם זה כבש, יביא קורבנו. רק בכהן משיח מה כתוב? והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר. מה זה תוספת המילים? על חטאתו אשר חטא. מה זה בא לתאר בדיוק? אז אומרת הברייתא, תנו רבנן, והקריב על חטאתו מלמד שמביא חטאתו מי שעבר. כלומר, תמיד הוא יביא על החטאת הזאת, מה הוא תמיד יביא? תמיד הוא יביא פער. תמיד הוא יביא פער. אבל אז תראו מה הברייתא אומרת. שיכול, אולי לא הייתי חושב ככה. למה? ולא דינו, ומה נשיא שמביא בשגגת מעשה, אין מביא חטאתו מי שעבר.
משיח שאין מביא בשגגת מעשה, הרי אתם יודעים שמשיח לא מביא בשגגת מעשה לבד, מה עוד הוא חייב? הוא חייב הוראה, כן? אז יש פחות מקרים שהוא יכול להביא חטאת מאשר נשיא. נשיא די לו שגגת מעשה, אבל ודין הוא לא מביא את הקורבן של הנשיא אחרי שהוא עבר, אם הוא חטא, אחרי שהוא עבר מנשיאותו. אז כהן משיח שעוד פחות מביא כשהוא כהן משיח, אולי גם הייתי חושב שהוא גם לא יביא אם הוא חטא אחרי שהעבירו אותו, כן? לא כל שכן, תלמוד לומר והקריב על חטאתו, כלומר הדגש הזה בא להנגיד בינו לבין הנשיא, מלמד שמביא על חטאתו מי שעבר. ופה שואלים בצדק כל האחרונים, אנחנו בכלל לא מצליחים להבין מאיפה אב המין הזאת, הקל וחומר הזה מתחיל. הרי למה הכהן המשיח, הנשיא לא מביא חטאת אחרי שהעבירו אותו מנשיאותו והוא חטא אחרי זה? כי הוא כבר לא נשיא. למה הכהן המשיח מביא אם הוא חטא אחרי שהעבירו אותו מנשיאותו? כי הוא עדיין כהן משיח, אז מה זה הקל וחומר הזה? כאילו, מה הקל וחומר הזה לא בדעתו? כאילו, אני אומר את זה, כל מי שמקשיב לברייתא הזאת ולסוגיית הבבלי, ממש לא שומע את הסבר הרמב"ם ואת מה שעלה בסוגיית הירושלמי. הוא שומע סיפור אחר של קל וחומרים ודרשות. הוא לא שומע האם אתה כהן משיח עדיין אחרי שפיטרו אותך, ואם אתה נשיא אחרי שפיטרו אותך. אלא הוא שומע משהו אחר, האם בדרגת החיוב של הקורבן, היקף החיוב, אתה חייב בשגגת מעשה הוראה, אם אתה מביא את הקורבן הזה גם אחר כך או לא, אתה לא שומע שההבדל הוא נובע, שזה ממשיך להיות כהן משיח וזה לא. עכשיו השאלה הזאת נשאלה על ידי כל האחרונים שלמדו את הסוגיה, שיהיו מאוד רגישים לדבר, כי כולם היו בטוחים שהרמב"ם צודק, כן? שזה ההסבר הפשוט של הסוגיה. ככה למשל הקרן אורה שואל את זה, אני אקריא, אנחנו 119 בליטא, כן, קרן אורה שואל, יש לדקדק, מה קל וחומר הוא זה? המשוח שעבר עדיין בקדושתו, קי, לכל דיני קהולה גדולה, ומשומחי מביא פר אפילו לאחר שעבר, אבל נשיא שעבר הרי הוא כדיוט, וכי מוצינן למלף חד מחברי, הוא אומר, אני לא מצליח להבין, כן, המלבים, בואו נראה איך המלבים קצת אחריו, המלבים איך הוא מגדיר, אז תראו את הדברים שלו, הנה יש הבדל, הוא אומר המלבים בין תואר משיח ובין תואר נשיא, ששם משיח הוא נחל שנמשך בשמן המשחה, בין שעובד בין שאינו עובד, שגם אחר שעבר מחמת מומו זקנה שמן משחת עולו על ראשו, דהיינו עדיין כהן משיח, אבל בשם נשיא לא יקרא רק בעת שהוא נשיא עמו, לא אחר שעבר מנשיאותו, כי הוא שם מצטרף. כי מה הוא התכוון בביטוי שם מצטרף? שכהן משיח מתאר את הזהות של האדם, ונשיא הוא מתאר, זה מילת יחס, את היחס שלו לאנשים שהוא נשיא עליהם. ולכן הוא אומר, אם אין, כמו שרב סעדיה גאון כותב באיגרת שלו, כשהוא מונה לגאון צורה, הוא כתב הביתה, אם אין צבא אין מלך. הוא גם ממשיך, ובאפס תלמידים אין הוד לחכמים, כך הוא כותב. כאילו השם נשיא הוא בהגדרה, אתה נשיא על מישהו, אתה לא מוגדר בגברא כנשיא, כן? ולכן הוא אומר, אני לא מבין את כל הקל וחומר הזה, מה העלו בדעתם? אז תראו מה הוא מציע. אומנם יש סברה לומר, שטעם קורבן המשיח הוא מפני שהעם למדים ממנו. זוכרים שראינו מישהו כזה? להשמת העם, זוכרים אחד מההסברים היה, אם הכהן המשיח עושה את זה, אז כולם יעשו את זה, כאילו מחכים אותו, וסומכים עליו, כמו שאמרנו להשמת העם, ולפי זה אומר המלבי, מה הייתי מעלה בדעתי, כשעבר מכהונתו, אין העם, סומכים עליו. בינינו, זה אולי תלוי באיזו שאלה, על איזה רקע הוא עזב את כהונתו, אם הוא עזב כי הוא בעל מום, אז למה מפסיקים לסמוך עליו? אם זה מחמת זקנה, לא בהכרח יפסיקו לסמוך עליו, אם זה בגלל שהוא התנהגות לא הולמת, כן? באמת כבר לא כדאי לסמוך עליו, כן? אבל הוא טוען, המלבים, שמה הייתי מעלה בדעתי, שדווקא בכהן משיח, הוא יביא פער בזמן שהוא בתפקיד. למה הוא יביא כשהוא בתפקיד? כי אז הוא משמש בהוראה, וזה בא קל וחומר מנשיא, ובזה יש קל וחומר מנשיא, כי נשיא מביא על שגגת מעשה. לפי המלבים, הסיפור של שגגת מעשה של הקל וחומר, זה לא הוא מביא יותר פעמים חטאת, והוא מביא פחות פעמים. אלא אם הוא מביא בשגגת מעשה הנשיא, מה זה מוכיח? שהוא מביא על עצמו ולא מביא על הטעות שהוא עושה כלפי הקהל. אז אם אני רואה שהנשיא מביא על עצמו, אז מה רצו ללמוד באמצעות הקל וחומר?
רצו להגיד, אז כל שכן משיח, שהוא בגלל ההוראה, קל וחומר, שהוא בטח לא צריך להביא אחרי שהוא כבר אף אחד לא ילמד ממנו. אז מה באה הדרשה? לדעתו, מה זה הדרשה על חטאתו אשר חטא? אז זה בא לומר שהכהן המשיח לא מביא על הטעות שהוא מטעה את העם, אלא על מה הוא מביא את זה? על העובדה שהוא מביא על עצמו, והיות והוא עדיין כהן משיח, אז הוא מביא. אז מה שהמלבים ניסה לעשות פה, זה נכנס במילים? כבר 7:30, לא כל כך, בסדר. אבל מה שהמלבים בעצם ניסה לעשות, זה להלביש, לשים בתוך דרשת הספרה, הוא ניסה לשים את הרעיון של... את הרעיון שיש הבדל בין משיח לבין נשיא. דהיינו, הדיון היה האם המשיח מביא כי הוא מטעה או כי זה על עצמו, מסקנה שזה על עצמו. אם זה על עצמו הוא עדיין כהן משיח, כן? זה מה שהוא מנסה. החזון איש, אני אקרא את מה שהחזון איש מציע, וזה אנחנו, בואו נגמור עד המשנה הבאה, בסדר? כותב החזון איש, יש לעיין, כיוון דמשיח שנסתלק אינו מביא פער, דינו גם נשיא שנסתלק אינו מביא. ואל יוכיח משיח שעבר, הוא בעצם אומר את אותה שאלה, הוא דווקא חושב שנשיא שעובר דומה לכהן גדול שמסתלק. ואם כך הוא אומר, משיח שעבר הוא עדיין כהן משיח. ויש לומר, שימו לב למה הוא אומר, דקים ליל הגמרא דעד המשיח מביא פער, אינו מדין מצוות כהונה גדולה, אלא גדולתו והתמנותו על כל ישראל גרמה לו כמו נשיאותו של נשיא. בעצם הוא טוען שהגמרא העלתה בדעתה לא ההוראה שהוא מטעה, אלא שהכהן המשיח מביא פער לא כי הוא כהן משיח, אלא כי יש לו תפקיד. וגורמת לו כמו הנשיא. ועל זה הדיון, כן? וכי תימה אם כן משיח שנסתלק נמי יביא פער. כך הוא שואל. יש לומר שאין ייחוס של העבר עומדת לו למסתלק, אבל נשיא לעולם ייחוס העבר קיימת לו, ואפילו אחי אינו מביא שעיר. בעצם מה הוא טוען? הוא טוען שכהן משיח שעבר הוא עדיין כהן משיח. כהן משיח שנסתלק, אנחנו אפילו מה עושים לו? זה כמו בצבא, מורידים בדרגה, כן? כלומר אנחנו מוחקים אותו כאילו, האם נתלת את התמונה שלו בלשכה, איפה שכל הכהנים הגדולים, אז אם הוא נסתלק, אז מה טוען החזון איש? לא תולים את התמונה שלו, למה? כי איש דת שמסתלק הוא כבר לא איש דת, בסדר? זה הסברה של אבא על כהן משיח שעובד עבודה זרה, אבל נשיא שחטא עדיין אפשר לומר שהוא פעם הוא היה נשיא, אבל זה ברור שהאחרונים שקראו את הגמרא ניסו איכשהו להכניס לקל וחומר שאפשר לקרוא אותו גם כשאתה מודע לזה שביסודו של דבר הם דמויות שונות, כי לקל וחומר זה תחנות בדרך, ובסופו של דבר גם הם טוענים שהמסקנה צריכים לנסות לחבר אותה ביחד להסבר הפשוט שראינו אותו בדברי הרמב"ם ובדברי הירושלמי. בסדר? אז בואו אני מציע רק נקרא את 3 שורות הבוקר, שפעם הבאה נתחיל משנה חדשה, שואלים קל וחומר דומה בכיוון ההפוך, ונייתי נמי נשיא מקל וחומר, ומה משיח שאין מביא בשגגת מעשה, מביא חטאת משעבר, נשיא שמביא חטאת גם בשגגת מעשה, אינו דין שמביא חטאו משעבר, תבוד לומר אשר נשיא יחטא, כשהוא נשיא אין, כשהוא אדיוט לא, ופה גם אתה יכול להסביר, כי הוא כבר לא נשיא כשהוא אדיוט. בסדר? אז מה ראינו היום? סיימנו את פרק שני, ראינו את השאלה איך להבין את שיטת רבי אליעזר, האם שלדעתו הנשיא מביא שעיר בתומת מקדש בקודשיו ועולה ויורד, אם הוא מביא אותו מדין העולה ויורד, או אם הוא מביא אותו מדין חטאת קבועה, נפקא מינה, אשם תלוי. בסדר? עשינו סקירה של פרק שלישי, הנושאים שאנחנו הולכים ללמוד, בעצם עסקנו בדרך המשנה הראשונה, בהבחנה היסודית שהרמב"ם והירושלמי כאילו מדגישים ביחס להבדל בין כהן משיח לבין נשיא. שנשיא זה תפקיד, ואילו כהן משיח זה מעמד בגברא, וגם אחרי שהוא מסתלק מתפקידו הוא עדיין כהן משיח. ראינו שזה כמו כפפה ליד בירושלמי, בבבלי זה יותר מסובך לקרוא את זה, הצלילים באמת נשמעים אחרת, אבל הפרשנים לא הניחו. טוב, חצי משפט על פרשת שבוע. התורה מדגישה בסוף הפרשה שהאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מהי ענווה? אז אני מזמין אתכם להסתכל שם בדברי הנציב שחולק על בעל מסילת ישרים. בעל המסילת ישרים מתאר את הענווה כשפלות רוח, כשפל ברך,
כאילו אדם שחושב על עצמו שהוא עפר ואפר, שהוא לא מכיר בכוחות של עצמו, הוא חושב שהוא תולעת ולא איש. הנציב, אפשר להגיד כמי שבא ממורשת הגר"א, שהאמינו בגדלות האדם, כן, הנציב יוצא נגד זה חוצץ. עיקר הראיה שלו זה שמי מתואר כעניו? הקדוש ברוך הוא מתואר כעניו. בכל מקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. אם הקדוש ברוך הוא עניו, אף אחד לא מעלה בדעתו חלילה שהוא אין לו כוחות, אלא אומר עניו, הכוונה שאתה לא מקפיד על הכבוד שלך. בעצם הכוונה בעניו זה שאתה לא פועל למען עצמך, אתה פועל למען הכלל, למען המטרות הגדולות. עכשיו, אם מסתכלים על דמותו של משה לאורך ספר שמות, אנחנו ממש רואים שזו הדמות של האיש. משחר נעוריו הוא יוצא לראות את אחיו בסבלותם, הוא רואה אחרים. אנחנו יודעים, אני לא יודע אם הוא ידע את זה כשהוא עשה את זה, יודעים שהוא סיכן את חייו כשהוא התערב שמה. הוא מושיע את בנות מדיין. אני חושב שמעל כולם בחטא העגל, שהקדוש ברוך הוא מציע לו הצעה שהציעו אותה למישהו לפניו, הרף ממני ואשמידיהם ועשה אותך לגוי גדול. מי לא רוצה למען כבוד עצמו להיות אבי האומה? יעשד שושלת. אז מה משה עונה לו? ויכל משה את פני השם אלוקיו, ואתה תישא חטאתם ומים וכן ינם מספרך אשר כתבת. כן, זה ממשיך גם בפרשת שבוע עם אלדד ומדד, שיש איזה צלילים מהנבואה שלהם, שהתורה לא אומרת מה הם אמרו, אבל אני חושב שרש"י בשם המדרש קלט, שזה כנראה משהו שהיה קשה ליהושע לשמוע. אז מה רש"י מציע בשם המדרש? אמרו, משה מת ויהושע נכנס לארץ. אז מה אומר משה? מי ייתן כל עם השם נביאים? באמת זה אדם שלא פעל למען כבוד עצמו, אלא פעל למען המטרה. עכשיו כשאנחנו מנסים להבין איך זה משתבט בתוך הקונטקסט של פרשת בעלותך, אז הרי פרשת בעלותך, התורה כמעט הייתה אמורה להסתיים בפרק י'. חז"ל אומרים שויהי בנשוא אהרון זה ספר בפני עצמו, וספר במדבר חצוי בעצם לשלושה ספרים. הספר הראשון נגמר בארון ברית השם נוסע לפניהם, ומה היה אמור להיות הפרק הבא? נסים לארץ, it's over, בסדר? מתחיל ספר חדש, וים כי הם מתאוננים. הסיפור מתפרק, הוא מתחיל להתפרק, ההתפרקות שם היא שהם מתאוננים, התאווה, אלדד ומדד, יהושע חושב שזה סוג של התפרקות. חבר'ה שלא מקבלים את הסמכות של משה רבנו, פתאום מרים ואהרון מדברים במשה, תראו מה יקרה בחטא המרגלים, זה התפרקות קצת של הסמכות. אם נסים להבין כאילו מה נכנס שפירק את הסמכות, אז מה שנכנס זה התאווה. כל מי שקורא את תחילת ספר במדבר רואה מול העיניים שלו מחנה מלוכד. הוא רואה עם שבמרכז שלו יש משכן, כל קבוצה יש לה מקום, יש לה תפקיד, והם יודעים לנסוע כמו קבוצה, אפשר להנהיג קבוצה. אבל מה קורה כשמתחילים להתאבות תאוות? זה מתחיל להתפורר, כי אנשים מתחילים לחשוב על עצמם, על הבטן שלהם, על מה מעניין אותם. תראו מה קרה עם הסלב, הממעיט אסף 10 חומרים, ברור שמה היה שם תחרות, מי לוקח יותר, מי לוקח פחות, יש ממעיט, יש מרבה. סבא ז"ל בדרשה שהוא פעם נתן על הפרשה, דיבר על זה שהסלב מגיע מהים, אז מה שולט בסלב? חוקי הים, שהחזקים טורפים את החלשים, הוא הנגיד את זה למן, שבמן זה בא מהשמיים ושם צריך להתחלק, וזה ברור שיש שם איזה התפוררות, לא סתם משה פתאום אומר, אני לא יכול להנהיג אותם, 600,000 בכיינים, כל אחד לעצמו. עכשיו, מה שהתורה כאילו אומרת לנו זה, מול התאווה הזאת צריך לשים את הענווה. על מה אתה מסתכל? אתה מסתכל על עצמך, אתה מסתכל על התפקיד שלך, על היכולת שלך, כן? יש לך יכולות גדולות, אתה נתבע לרתום אותם, לפעול עם הכוחות האלו. עכשיו, זה הסיפור של ספר במדבר. אני חושב שמיותר לציין, זה הסיפור של מדינת ישראל בשנים האחרונות. הגענו לאיזה פירוט כזה, שהיה קשור גם קצת בריבוי התאווה. האמת, חשבנו שהגענו למנוחה ולנחלה, שזה טוב, כן? כל הריפוי הוא דרך הענבים. הענבים שעושים מילואים, אתה מ"פ, נכון? לא מ"פ, בסדר. שכה חשבתי שאמרת. בסדר. אז באמת הענבים האלה, באמת הצדיקים האלה, שעוד ועוד פועלים למעננו, והענווה זה גם המפתח ליכולת ללכד אותנו כעם. כי זה הסיפור של ויהי בנשוא אהרון. כי מה ויהי בנשוא אהרון מעמיד אחד מול השני? מי מלוכד, מי מתפזר. אתה רוצה ויפוצו אויביך? שהאויבים שלך יפוצו, אתה יודע ממה זה יבוא?
שמצליחים להיות שוב השם, רבבות אלפי ישראל, כשאנחנו יודעים להיות ביחד, אז האויבים שלנו נפוצים. ואם אנחנו מרבים אחד עם השני, אז זה לא ככה. אז יש לנו משימות גדולות. לילה טוב. אם אפשר לעשות